עם אוסי, אבל לא חשוב. אוקיי. אסתי, בבקשה. פה, זה אני לא יודעת, משהו סימן של... אתם יכולות לנחש מה זה? ברזלים כלשהם. צעצוע. טוב, תרדי למטה נורית, אז הם יבינו. פלפל חריף. אתם זוכרים ששלחתי לכם גזע עץ, כזה שראיתי כן. ברחוב? אז כן. מצד שני שלו, מצד שמאל של התמונה, יש גם כן איזה חור בגזע, וזה הפך לפח אשפה. אז וואו. אז צילמתי אסה. קטע מהפח אשפה. זה מה שנקרא החצר האחורית שפעם צילמנו. כן. וואו. הנה, אתם רואים הלבן הזה זה כוס. הלבן הזה זאת כן. כוס, וזה גם כן כל מיני לכלוכים. פח אשפה טבעי, איזה... כן. זהו. לא. וזה לקחתי, זה צילמתי, אני לא זוכרת לאן נסענו, לא מזמן. וואו, איך אני לא זוכרת את השם. זה בארץ יד קיסריה. כן, בארץ. זה ליד לקחתי את קיסריה. החלק, קירבתי רק, לקחתי את החלק, אתם יודעים, רואים למעלה, אז זה נראה ככה. בקשת. זה נראה כמו אקוודוקט. כן. זה ליד קיסריה לדעתי. אני יודעת איפה זה היה. זה היה כשנסענו לבית שאן, בעקבות התחנות רכבת שעשו אז, וכל כן. ראינו את הדברים האלה. בנהריה. בעקבות הרכבת לבית שאן. בארם נהריים אולי, כן. כן. עוד לא כאילו ים. כן. רואים פה כאילו ים, זה לא באמת ים. לא, זה המים, יש שם מים למטה. פה, אבל פה, כאן, פה, כן. אבל כאן, מה זה כאן? איפה? זה כבר שמיים, יודעת מה? או הר, אני חושבת שזה ההר שם מאחור, אוקיי, טוב. שתכלת בהיר. רק כמו ים, בסדר. הצבע של המים מקסים. זה הרב נהריים וזה הירדן. זה הירדן? אוקיי. כן. אוקיי. אני לא זוכרת. אחלה. ופה קיבלתי זר פרחים, אז צילמתי את הפרח מכמה כיוונים. וזוויות, עשית לנו כבר זוויות. כן. את יכולה להגדיל את התמונה גם, נורית? אני לא כך יודעת איפה עושים את זה. למה היית יכולה? אני פשוט לא יודעת פה, כי זה המחשב של דובי, ולא... טוב, לא חשוב, אבל רואים את האבקנים ואת האלים. כן. כן. וזה גם כן באותו זר, אז פה ממש רואים את האלי, זה מתוך הזר, אתם רואים למעלה את הזר, ולמטה את האלי של הפרח. זה נורא מעניין לראות איך פרח סתם, איזה מבנה מעניין יש לו. יש בהרצאה של חיים שפירא, שהוא מדבר על כל מיני דברים מופלאים, אז הוא אומר בעצם שפרח זה דבר מופלא. אנחנו מסתכלים על זה, כותבים, לא ממש מתרגשים, אבל היצירה מופלאה פרח. כן. זה אחת היצירות המופלאות ביותר בטבע. כל הטבע הוא מופלא. נכון. כן, אבל הפרחים, הצבעוניות, האבקנים, המחזוריות שלהם אפילו. נכון. אוקיי, נמשיך. זה מהמם. סחלב. זה מסחלב איזה יופי. שקיבלתי בבית. מהמם. יש הרבה פרחים וצילמתי, אתם רואים את החלק התחתון מאוד מקרוב. כן, מקסים. רואים. מקסים. מקסים. נראה כמו לשון כזו של פרה. או זה נראה כמו דבורה, לא? או חשבתי שזה דבורנית בהתחלה. לא סחלב. לא, זה סחלב. חלק של הסחלב. מקסים. החלק התחתון, אם את רואה בתמונה. מקסים, זה נראה ממש כמו דבורה. אגב, משהו להגיד לשולה כעת. שולה. כן. אני קשור למישהו באקדמיה ללשון העברית, אני אשלח לו איזושהי תמונה כזאת, ואני אשאל אותו
האם בכלל ניתן לקרוא לכזה דבר בשפה העברית מיקרו ומקרו, ומה הפירוש המילים של מיקרו ומקרו שאנחנו משתמשים בצילומים? כן. אוקיי. כן. הציור בתוך הפרח שם היה ממש אומנות. כן. ככה רואים... יש דברים נפלאים בטבע, הצבעים והצורות והדוגמאות. כן. לא צריך להמציא שום דבר. כלום, ממש. לא, בטח שצריך להמציא. בטח שצריך להמציא. אנחנו ממציאים, בני אדם ממציאים מעבר לטבע. באיזה יום אני יודע פה? לא יודעת. עמוס? היא מתכוונת בטבע לא צריך. זה קקטוס. זה קקטוס שצילמתי אותו מרחוק ומקרוב את המרכז. כן. עם כל הקוצים. ופה זה הנכד שלי, הצלחתי לצלם אותו במכונית, וקרבתי את התמונה שלו. מדהים. מדהים. איזה חיוך יפה. יש לו חיוך נורא יפה. הוא ממש ילד מתוק. נבוא בין הוא כבר ה-17. כיכב אצלנו בכמה מפגשים. נכון? גם בפעם שעברה הוא היה, יחד עם אח שלו. יכול להיות. כן. תסתכלי במצגות ששלחתי קודם. יכול להיות. אוקיי. איך קוראים לו? עידו? נבו. זה נבו, זה הגדול. לא, זה האמצעי. אוי, נו, אסתי, אני מתבלבלת את זה. עוד נורא, אני סולחת לך. אז מי זה הגדול? גלעד. גלעד. והקטן זה הראל. אוקיי. אז פעם את צריכה לעשות לנו סדר 3 בנים בשמות הרים. כן, נכון. לאחיין שלי יש 5 בנים בשמות הרים. בשמות הרים? כן? מה לה? אוקיי. יפה. לא שלך? לא, זה עמוס מעיריית עכו, הוא עושה אותי שם. אוקיי. שאלה מתי אני יכול להיות שם. רגע, שנייה, נדבר. שולה, הגענו אלייך. כן. אז אני גם לא הבנתי, זה ממש לא שינה לי. מה שנהניתי, להתקרב קרוב לפרחים, צילמתי המון, שלחתי באמת מעט, אבל כל הזמן הייתי... נכון, אבל כל הזמן, מה שנקרא, התכופפתי לפרחים, לדשא, ואז מגלים עולם שלם. מדהים. שבקטן, וגם כשהגדלתי פתאום, וואי, אוצרות, ממש אוצרות, כך שנהניתי מיקרו-מקרו, ואז עשיתי כמו שדובי עשה. צילמתי כדי שלא יהיה סימן שאלה מה זה, צילמתי דש שלם, ואז התקרבתי עד שמשהו נראה לי נחמד במיקרו, במקרו. והנה הפרח שרואים אותו ככה, הוא נחמד, הכל בסדר, אבל כשמתקרבים רואים את הסגול שלו ואת כל השערות הקטנות שישנן, ואת הצמיחה שלהם ואת הגוונים השונים, כי זה סגול ואחר כך לבן. פשוט אחר כך הסתובבתי ככה בגינה, התכופפתי, ניגשה אליי אישה, חשבה שנפלתי. אז הסברתי לה תכף אני ארד התמונה שהיא חשבה שנפלתי, שאני נהנית מלראות דברים בקטן. טוב, ואז גם ראיתי על אחד הפרחים, הכל ב5 דקות, ב5 סנטימטר של הגינה הקהילתית. חיפושית, לא יודעת מה זה. זה חיפושית, לא? כן. לא יודעת מה זה. לא חיפושית, נדמה לי. עם הבריקה. וחשבתי לצלם רק את הרגליים שלה, כי היו לה רגליים מאוד מיוחדות. מקסים. אבל שהגדלתי מאוד רק את הרגליים, זה היה חסר משמעות, אז כבר השארתי אותה ככה, והשילוב הצבעים, הצבע הצהוב, עם החיפושית הירוקה, מושלם. מושלם. כן. זה גם שצילמתי, והסתכלתי, זה היה נראה לי אחר כך כמו איזה ציפור עם מקור, אבל זה לא ציפור, כן, זה גם כן בגינה הקהילתית שם הכל פורח, ושמתקרבים רואים עולם אחר. לגמרי.
גם כן השילוב של הצבעים, הצהוב והכתום והירקרק, ואני לא יודעת מה זה הלשון הזאת שיוצאת. זה כנראה... לא יודעת מה זה הלשון. זה אבקן. זה אבקן או אלי. לא, זה אבקן. נכון. זה שפה. נכון. אמרתי לכם שאני בייעוץ הארגוני רואה ארגונים נורא מלמעלה, אני רואה את היער, ואני על פי רוב לא רואה כל עץ בנפרד, וראיתי את ההבדל בין יועצים שיש להם את הסבלנות ולראות את הדשא, את היער, את העצים הקטנים, ועם אחד כזה עשיתי שיתוף פעולה, כי אני ראיתי את היער, הוא ראה את העצים, וביחד ראינו באמת את השלם הארגוני. יפה. אז גם כאן נהניתי להסתכל בקטן, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. אז יש לי משהו להגיד לך, את מכירה את הביטוי הדשא של השכן ירוק יותר? כן. את יודעת למה? לא. כי כשאת מסתכלת על הדשא של השכן, את רואה אותו מהצד, את רואה רק את העלים הירוקים. כשאת עומדת על הדשא שלך, את רואה את האדמה בין שתילי הדשא. יפה. לכן של השכן הוא תמיד יותר ירוק, כי את לא רואה את האדמה. יפה, לא ידעתי. זה ביטוי שאני משתמשת הרבה. יפה, כן. איזה צבעוניות יפה יש לטבע. מאוד. איך קוראים לפרחים האלה, את יודעת? לא. לא. דווקא יש לי מגדיר צמחים בטלפון, אבל לא הסתכלתי, פשוט נהניתי מליהנות. זה צמח תרבותי, זה לא צמח בר. אני חושבת שזה תרבותי, כן. עכשיו יש לך משימה לברר איך קוראים לו. נכון, אני אסתכל אחר כך, יש לי אפליקציה. אבל נהניתי מההנאה, מהחוויה. איזה כיף. זה הדבר הכי שווה. כן. והנה כאן בדיוק ראיתי את הבור, את הרגבים או של הנמלים או של החפרפרת. התכופפתי ורציתי לחכות שהיא תצא, או הנמלה או החפרפרת. לא, זה לא חפרפרת, ואז נקשרתי לאישה ודאגה לי זה של נמלה. של נמלה. כן. לא יכול להיות חפרפרת. אז חיכיתי, ומי לא באה? היא לא באה. אבל לדחור נהניתי לראות. אני מקווה שלא חיכיתי ובכיתי. לא בכיתי, אבל באמת ניסיתי לדחוף את המצלמה יותר פנימה, כאילו להגיע בפנים, וזה עמוק. שאליה הייתה קטנה, שהייתה בת 3, 4, 5, כל יום חמישי שהם באים אלינו, הייתי לוקחת אותה לגינה, ויש שם המון נמלים, ולנמלה אחת קראנו מימי. כאילו סיפרנו סיפור על מימי. עד היום, שהיא כבר בת 11, אני מוסרת לה דרישות שלו ממימי, ומה מימי עשתה כל השבוע. ואז יום אחד היא אומרת לי שידעה גם בגיל 3 שאין מימי, אבל לא היה נעים לה שאני אולי לא יודעת, אז לא היה נעים להגיד לי את האמת. גדול. זה בדיחה טובה מאוד. תודה, שולה. אני מקווה שעכשיו את יודעת שאין מימי. יודעת שיש מימי, למה? יודעת שיש. יש מימי, ולא תמיד אותה מי יוצאת. המימי זה מהאופרה לבוהם. המימי שם בוכה עד שהיא מתה, שעה היא בוכה. וזה... דימוי לא נעים. אוקיי. אז אוסי, הגענו אלייך. תודה, שולה. תודה רבה. תודה. וואי, זה יופי, אוסי. אוקיי. זה אתם רואים, לא צריך, לא עשיתי גם את השלמים, כי הבנתי שוויתרנו על זה, אבל... הכל טוב. אוקיי. אז זה אין פה הרבה מה להסביר, רואים על היד את הגול, רואים את המקל, רואים את הכל. את כל הסיפור, יש כאן את כל הסיפור. את הכפכף. כן. אני רוצה להגיד שזה ציור מלא חמלה, בעיניי.
כן. צילום נפלא. ממש אתם יודעים מה, באמת בסיפור קצר וגם בתמונה כזו, 9 עשיריות מתחת למים, ורואים רק עשירית ומבינים את הכל. נכון, כן. נכון. זה סיפור, צילום, סיפור בצילום. אבל כן. זה נכון, כשרואים ממש. רב הנסתר על הגלוי יותר מעניין. כן, כי אז מתחילים להמציא מה יש, מי זה, מה הוא. נכון, כן. נכון. יפה. כן, כן. וואי, זה יופי. וזה אצלי בגינה עומדות אופניים שצבעתי אותם, הורדתי להם את הצמיג מהגלגל, ויש גם את הסרט להחזרת החטופים. כן. כל הגינה שלי מלאה בכל מיני סימנים וסמלים ודגלים. יפה. כן. יפה. זה היו פעם אופניים שלי. וואו. וזה מישהו הלך עם כלב, כמו תינוק, קשור לבית החזה, כזה כמו בכיס. אוי, איזה חמוד. אז אמרתי לו, רגע, עצור, אני צריכה צילום. והוא היה מאוד נחמד. זה מזווית מאוד מעניינת צילמת. כן, הוא מחייך אליי. לגמרי, לגמרי. תמונה נהדרת, אורצי. אבל יש לו אוזניים של חתול. הוא פצפון כזה, מיניאטורים. זה כלב מיניאטור שהחזיק אותו כמו תינוק. טוב. וזה גם מתוך זה שקיבלתי ליום הולדת. אז תפסתי את החלק של הזרע, שהוא מראה גם שלל פרחים, וגם פה יש את האבקנים שרואים טוב של לא חבצלות. מה? הפרח למטה רואים את האבקנים. כן, חבצלת שושן צחור. הלבן זה שושן צחור, ציפורנים. יפה. וואו. וזה אחרי הגשם שהיה. זה עלים של תורמוסים. זה מהמם. פורחים אצלך תורמוסים? פרחו? כבר זהו. יש תרמילים, כבר הוצאנו תזרים לשנה הבאה. יפה. יפה מאוד. כמו פנינים. כמו יהלומים יש עליו. כן. כן, כן. וזה זה ממש תפסת את הרגע, אוסי, תפסת את הרגע, אבל בדיוק לא מטאפורי. כן, ממש לא, זה... ליטרלי. השעה לא מכוונת. היא הייתה השעה לא מכוונת, היא כל הזמן ככה? כרגע היא ככה. אז יש פה רגעים. רגעים. מה יותר מדויק? שעון שמאחר בדקה או שעון עומד? שעון עומד, כי הוא פעמיים נכון, בדיוק. כן. אבל אני מכירה את התשובה פשוט, זה לא. אני מאוד אהבתי את הצל של המחוג. מאוד יפה, צילום נהדר, ממש צילום נהדר. כן. צילום נפלא. כן, ותפסתי את הנקודה הזה. נעל שלך? וישבנו בסלון, והבת שלי שמה את הרגליים על השולחן, אז תפסתי את זה ככה. נחמד. עשית צילומים נהדרים. כן, כן. וזה יערת הדבש. כן. כן, יש איזה ריח. אבל שאתם לא יכולים להריח את הריח. מדהימה, מדהימה. אני מכירה, הריח, גם העצוף בפנים טעים. כן, ריח ממכר.
יפה מאוד. כן. מה זה? זה גובלן? כן, שיש אצלי בסלון. אז זה שוב יפה. צילום מקרוב, מקרו. נהדר. תודה רבה, אופי. באהבה בכיף, זה באמת נושא בכיף. כן. כן. כי בגלל שזה חופשי, אז כל אחד לקח את זה למקום אחר, זה נורא יפה בעיניי. נכון. מצידי אפשר לעשות עוד סדרה כזאת. אז תכף נדבר. תלוי מה מעניין לכם. כן, תכף נדבר. עכשיו נראה את נורית. אוקיי, זה אני הלכתי בהתחלה על מקרו, על מיקרו, אז יש פה זבוב בתוך פרח. כן. זה תמונה אחת. תמונה שנייה זה חשופית, שצילמתי אותה. אבל מה, יש שם זבוב בתוך הפרח? כן. כן, את לא רואה? כן. מה שנקרא, אני צריכה עוד משקפיים. אני לא יודעת פשוט... הוא גם עושה צל על הפרח. חבל שאפשר להגדיל קצת. אני לא יודעת איך כן, עכשיו מגדילים אני פה את רואה. בזה של דובי, אני לא יודעת איך מגדילים, אני לא מוצאת את פעם זה. אחרת, לא נורא. לא מוצאת את זה. דובי מנסה. לא, יפה כן. מאוד הזבוב. אני לא יודעת. כן. לא, פה אתה רק... לא. לא משנה, תעברי לא לנו. חשוב. לא נורא, לא נורא. מה שרואים, רואים. הבא בתור זה חשופית, רואים? לא, איפה היא? זאת החשופית. משמאל. איפה? הנה, משמאל. כאן, על המדרכה. וכאן זה כל הפס כסף שהיא עשתה לכל האורך. אפילו כתבתי עליה הייקו. בטח, אפילו כתבתי, היא הייתה ראויה להייקו. היא עשתה לנו פס כסף בדרך לגן. אז זה סופית. אני רגע לראות אם אפשר להגדיל. לא צריך, רואים. רק שנייה. טוב, בסדר. אוקיי, נמשיך. זה הבור שחיפשת את הנמלים, הנה הוא הגיע. שולה, נמלים אצל נורית. הנה, ברחו לך, ברחו לנורית. אבל יפה הצל, הצל של הנמלה, הימנית. כן. שנאמר, לך אל הנמלה הצל. כן, נכון. יפה. תרתי משמע. דובי, מתי אתה כותב את ספר האמרות שלך? אני יודע. כשהוא יצא לפנסיה. וזאת חיפושית. כן. יפה. זה ניסיתי לעשות פשוט מקרו, היו אחר כך פרפרים, אבל לא הספקתי לצלם אותם, אז בקשר למה שאמרת קודם, שולה, את יודעת איזה חיפושית זאת? לא. חיפושית זבל. זבל. בקשר לזבל שהיה אצל אסתי וזה חלק מהשם, חיפושית. יפה. יפה. הנה, התחלת לכתוב את דרך אגב. הספר, היום כבר אמרת שני דברים. זה וואי, זה לנטן. יופי. איך קוראים? לנטנה. לנטנה? אוקיי. כן. שלום לנטנה. שלום לנטנה. יש לה המון צבעים. מאוד יפה הפרח הזה. מקסים. גם הצילום מקסים. כן. מקסים, איזה מקסים, איזה מבנה יפה. זה פשוט, בגלל שאני מצלמת בטלפון, יש לו שני גוונים או רק... אין לי יכולת להגדיל יותר. לא, אני אגיד לך מה, אסתי, כשהפרח מתחיל ליבול, הוא מחליף את הצבע. אז הפרחים התחתונים, הקיצוניים, הם יותר, איך להגיד, ישנים, ותיקים, והפרחים הצהובים הם יותר... זה משהו מעניין. אז אנחנו ככה יודעים אם הוא ותיק או לא ותיק. יפה. אופי, תודה על הלימוד הזה. וכשהוא ייבול, הוא יקבל תעודת אזרח ותיק. כן. אז מעניין איזה צבע רואים עליי כעת.
צהוב בעיר. לא, אני כבר כנראה סגול. בצבא על חיילים צעירים אומרים שהם צהובים. נורא מעניין. קוראים לזה הביטוי, זה כמו שקדי מרק. ואנחנו בגיל שלנו כבר סגולים, כי יש לנו הרבה סגולות. נכון. נכון, יפה דובי. הנה דובי, כבר יש לך 3, רק בחצי שעה כבר יש לך 3 מכתמים. ניני לשון. כן. אז זה פרג. כן. יפה. כן. כשהיינו ילדים, ממש רואים ברור את כל האבקנים וזה. כשהיינו כן. ילדים, היינו לוקחים פרגים, מורידים את עלי הכותרת למטה, כמו סמלה, והלמעלה היה הראש כאילו רקדנית. וואו, יפה. כן, היינו ננסה עושים, את זה. תנסו כשיהיו פרגים. יש עכשיו פרגים. עכשיו זה זמן הפרגים. כן. תוך הפרחים האדומים זה זמן הפרגים עכשיו. כן, אצלנו כבר נוריות יבואו אחר כך, נוריות יבואו עוד מעט, הכלניות נגמרו, עכשיו פרגים והנוריות יגיעו יותר מאוחר, עוד קצת. ואם תסתכלו עלינו, אז אצלי הנורית פורחת כל השנה. כן, איזה כיף לך. די, דובי כבר, כאילו לוחצים אצלך על הכפתור, וואו, וואו, וואו. כן. נורית, תעשי לו ספר, כמו שעושים לתינוקות, כל מיני מילים כאלה מיוחדות. אוקיי. זה, אתם לא יודעים מה זה. ויטראז'. אבל זה, עכשיו תראו מה זה. היינו בהצגה שנקראת קרמל, וזה היה... יפה. איך נקראת ההצגה? איך נקראת ההצגה, נורית? קרמל. קרמל. לא מכירה את קרמל? כן, כן. לא, חשבתי שהילדים, נכדים שלך גדולים מדי, אולי. זה משהו מאוד מאוד איני עכשיו לכל הילדים. אז פשוט נורא אהבתי את הוויטראז' הזה. כן, מאוד יפה. הבמה הייתה יפה וההצגה הייתה נהדרת. הצגה של, לא אורנה פורט, אבל זה ממשיכי דרכה של אורנה פורט. אוקיי. וזה, אתם לא יודעים מה זה, אז עכשיו אתם תראו מה זה. נפגשנו שלושתנו, יש לנו עוד 10 דקות, נפגשנו שלושתנו, אסתי, דובי ואני, ושיחקנו במשחק קיוקו, שזה משחק חדש שאני לומדת להנחות אותו, שזה משחק שהמציאו בפרדס חנה, ומיועד לוותיקים, שזה נקרא שייכות בקהילה, וזה משחק מילים, ודרך מילים עושים סיפורים, אז ככה יש מילים, ומספרים סיפור, ואחר כך זה מאוד מאוד נחמד, זה מקסים, אני לא יודעת איך עושים את זה בזום, אבל אם אני יודע איך עושים את זה בזום, אז נעשה את זה בזום. אז ככה רציתי לסיים את המצגת, ואז חיפשתי מקרו, מיקרו, איך אני מסיימת, ושולה עזרה לי מאוד אתמול, כי היא נתנה לנו את הפינאלה של המצגת. מיקרו או מקרו לא משנה, העיקר שזה טעים. אז זה של שולה, סלט של אהוד. כן, זה מתאים לסלט, כן. כן. אז זהו, זה תם ונשלם כרגע המפגש. אז שולה, את רוצה להגיד איזה סיפור, מה אומרים בפעם הבאה? אז שלחתי לנורית, שאלתי אותה מה נעשה בפעם הבאה, ואז אמרתי לה שאני אסתכל בתוך לבינה מלאכותית. שאלתי את הבינה, איזה נושאים מעניינים לצילום יש באביב, והיא ענתה לי תוך שנייה, והיא שלחה כמובן, הנה כמה רעיונות מעניינים לצילום באביב. אז היא אמרה פרחים ונופי טבע, ורגעים מרגשים, וצילום ציפורים, אבל מכל מה מתשעת הדברים שהיא שלחה, כרגע מה שנורא מצא חן בעיניי, זה היה צילום דרכים ונתיבים, לתפוס את היופי של נתיב ביער, בדרכים בין שדות, בין פרחים, נתיבי הליכה בפארקים,
ורק שמעתי, נזכרתי כמובן בשיר של נתן יונתן, טוב ללכת בדרכים, זה הספר שכמעט אני קוראת בו המון. העולם עגול ופתוח, עננים בסך הולכים. דובי, אתה יכול לשיר. עם האם בצעד בטוח, טוב ללכת בדרכים. עננים שתים ברקיע ורחב כאור שבילם, אם נלך ודאי שנגיע עד סופו של העולם. בנתיבי ערים נעפילה, נעבור שבילי עפר, כל דרכינו בטח יובילו לעולם אל זה הכפר. ואת הספר הזה קנה לי אהוד, ויש כאן הקדשה. היינו בני 16. וואו. כן, כן. זיכרונות. כן. ובאמת מהספר הזה גם קראתי למיכל, לבת שלי מיכל. איך אתם קראתם למיכל? נורית, ממה אתם קראתם מיכל? סליחה, אני לא שומעת אותך, יש לי מטוסים, כנראה פעילות בצפון. כן, כן. לא, הפעילות בצפון לא יכולה להיות, כי אנחנו בצפון ואין לנו פעילות של מטוסים. יש, שומעים מטוסים. את שומעת? כן. כן? אוקיי. טוב. אז מה שאמרנו שנסע על שבילים. לא, אבל היא נמצאת בקריה, נורי. אני נמצאת בקריה. טוב, אז אנחנו, אז בואו שזה יהיה הנושא. אוקיי, נושא יפה. יש עוד 7 שבועות בערך. אוקיי, באיזה תאריך? אני אשלח לכם אני אגיד לכם באיזה תאריך, ב-26 במאי, תגידו לי אם זה בסדר לכם. יוצא ב-19, עוד שבועיים ויוצא ב-19. ב-19? עוד שבועיים? ב-19 דובי לא יכול, אז לכן נעשה ב-26. אוקיי, אני אבדוק אחר כך. אני אשלח לכם. בסדר. רותי, לך מתאים? אסתי, תשאלי אותה, 26. רותי, מתאים לך 26? אני אבדוק, אני מאמינה שכן, ימי ראשון בדרך כלל בסדר. בסדר, אז אנחנו נרשום את התאריך ואת הנושא, ותתחילו לטייל בדרכים ולצלם. כן. זה יהיה הנושא. זה יהיה הנושא, צילום בדרכים. את הדרכים. רותי, מכיוון שאת חדשה אני אגיד לך, כדי שנוכל להגיד לך גם בפעם הבאה ברוך בואך, אז עכשיו אני אגיד לך ברוך לכתך. אני לא שמעתי. שיוכל להגיד לך פעם הבאה ברוך בואך, הוא אומר לך עכשיו ברוך לכתך. אז תודה רבה לכולם. טוב, רותי, הנאה דירה בעינייך? רותי, האם הנאה דירה בעינייך? הנאים השכנים בעינייך? מאוד נעים. יפה. נעים, הכל נעים. גם הנושא, גם השכנים, הכל. כן, שבי עמנו. תודה רבה שקיבלתם אותי. בכיף גדול. נתראה בפעם הבאה. יופי. בפעם הבאה שיהיה שבוע. ביי. להתראות, ביי. להתראות, בנות.